הסיפור שיובא כעת לפניכם היה יכול להיכתב כתסריט או אגדה. אם לא היינו חווים זאת כתקופה ארוכה, יום-יום, שעה-שעה. ועכשיו שהמצב קצת נרגע ואפשר לנשום לרווחה, אפשר להביט בתינוק הנולד ולהבין ששום דבר לא מובן מאליו. תודה לאל זכינו לנס גדול, ומצווה גדולה לפרסם הנס ברבים ולפאר את שמו יתברך. בהיריון הזה זכינו די בקלות, ללא המתנה מרובה. ההיריון התקדם טוב, מלווה בתופעות רגילות של כל אישה בהיריון, הקאות, בחילות ועוד. ומכאן למדנו שדווקא כשהכל מתנהל טוב ולפי מה שאנו רוצים, לפעמים שוכחים להביט למרומים ולהוקיר ולהודות לבורא עולמים. ואז כמובן מגיעים הקשיים והניסיונות על מנת להזכיר בשביל מה אנו חיים. וכך זה התחיל. לילה אחד התעוררתי עם כאבים חזקים, כאלה שלא אופיינים לאישה בהיריון. כאבים שגרמו לי לקפוא במקום מבלי יכולת לזוז. כבר אז הבנו שמשהו לא כשורה ופנינו מיד למוקד לעזרה. שם ערכו לי בדיקות מקיפות. מהאולטרסאונד רואים תינוק זז ובועט ואפילו גילו לנו שיש לנו בן. אבל פתאום, אחרי השמחה וההמולה, הגיעה שתיקה מדאיגה ואנחנו כבר החסרנו פעימה. הטכנאית עצרה את הבדיקה וקראה לעזרה. אביגיל, בואי תסתכלי איתי רגע. הן החלו לדבר במילים שלנו כבר לא היו מובנות, ומהר מאוד הוציאו אותנו מהחדר. אין צורך לתאר מה הרגשנו באותם רגעים. העובר שלפני רגע בעט, מה יהיה עליו? לאחר דקות ספורות חזרו אלינו כמה רופאים ואחיות, אוחזים בכיסא גלגלים ומודיעים שקיימת סכנה ממשית. לא ניתן לחכות ולהמתין, והאמבולנס כבר בדרך. פינו אותנו במהרה, ובבית החולים החלו עם בדיקות לא פשוטות. הרופאים הודיעו על מצב של מחיקת צוואר הרחם עם בלט קרומי משמעותי, מלווה בצירים, ולכן על פי הבחנת הרפואה, המצב מכונה התחלה של לידה. הכינו אותנו לכך שתוך 48 שעות תתפתח לידה, ומכיוון שעובר הוא צעיר, בין שבוע 21, אינו בר חיות עדיין, ולכן אם אכן תתפתח לידה תוך זמן קצר כמו שציפו, העובר לא ישרוד. היו רופאים שהגדילו לעשות, והציעו כבר מעכשיו לעשות הפסקת הריון, בטענה שאם העובר ייוולד בשבועות הבאים, הוא כבר יהיה בר חיות, אבל זה יהיה אסון גדול. שוב מיותר לציין את כמות הדמעות והתפילות, החוסר ודאות והשליטה על המצב. הרגשנו אבודים ביותר, לא היה לנו במי להאחז ועל מי להישען, ולמרות כל זה וההבחנות וההמלצות של הרופאים, אני ממשיכה להרגיש את העובר ברחם, ובמוניטור רואים דופק מצוין, ובאולטרסאונד רואים פנים מתוקות ואף קטן. והרופאים ממשיכים בזה אחר זה לצפות ללידה המוקדמת שתתפתח מיד. בכל רגע בודקים דימום או ירידת מים ומזהירים שאסור לי לקום מהמיטה. ככה עברו הימים במתח רב עם המון דמעות, תפילות ולילות ללא שינה. מוצאת עצמי שוכבת במיטה ולידי בעלי שכבר נרדם. הדמעות לא מפסיקות לזלוג מעיניי ומתחילה לערער למה כל זה קורה לי. מנסה עדיין להאחז באמונה שהכל מהשם והכל לטובה. וחושבת לעצמי עד כמה אצליח להאחז בכך ולא להישבר ולהתפרק. באם קיימת הישועה בכלל? האם נוכל להחזיק מעמד? הניסיון הזה גדול מדי. שבוע עבר, אני עדיין בשכיבה מוחלטת, אבל למרות מה שכולם ציפו, לידה עדיין לא התפתחה. באותו זמן נשלח אלינו שליח. רופא צדיק שהציע לעשות ניתוח לתפירת צוואר הרחם. אבל גם בזה היו סכנות רבות, משום שצוואר הרחם היה מחוק, והעובר כבר יחסית גדול, וקיימת סכנה שבמהלך הניתוח תהיה דקירה של המי שפיר ותהיה ירידת מים. שוב מצאנו עצמנו מבולבלים, לחוצים, מודאגים, מתפללים ובוכים, שהרי איך נוכל לקבל החלטה שכזו, לסכן את העובר שלנו? המצב היה 50-50 עם הניתוח ובלעדיו, וכמובן שכל רופא ימליץ אחרת. הבלבולים והספקות הלכו וגברו. הניתוח הוגדר כניתוח חירום, ולכן ההחלטה הייתה צריכה להתקבל באופן מיידי, ואף אחד לא יכל להבטיח לנו שהכל יהיה בסדר בכל החלטה שנבחר. התייעצנו עם גדולי הרבנים וגדולי הרופאים, והוחלט לבצע את הניתוח. יום אחרי מצאתי עצמי בחדר הניתוח. ידענו על הסיכון שקיים לחיי העובר בעת הניתוח. פחדתי ונחרדתי, לא ידעתי מה רגוע. לא רציתי לאבד את העובר הזה שהרגשתי כל כך.
ידעתי שהוא צריך לבוא לעולם ולא היה מי שיכל להבין את הפחד והכאב. אבל דווקא באותם רגעים נזכרתי בסגולה הנפלאה שמובאת בשם רבי חיים מוולוז'ין, שאומרת כך: באמת הוא עניין גדול וסגולה נפלאה להסיר ולבטל מעליו כל דינין, רצונות אחרים שלא יוכלו לשלוט בו ולא יעשו שום רושם כלל, שהאדם קובע בליבו לאמור, הלא השם הוא האלוקים האמיתי, ואין עוד מלבדו יתברך שום כוח בעולם, בכל העולמות כלל. בהכל מלא רק אחדותו הפשוט יתברך שמו. הוא מבטל בליבו ביטול גמור, ואינו משגיח כלל על שום כוח ורצון בעולם, ומשעבד ומדבק תואר מחשבתו רק לאדון יחיד ברוך הוא, כן יספיק הוא יתברך בידו, שממילא יתבטל מעליו כל הכוחות והרצונות שבעולם שלא יוכלו לפעול לו שום דבר כלל. ובאמת החלטתי שכך אני ניגשת לניתוח, בידיעה גמורה ובקביעה מוחלטת שאין עוד מלבדו. היסטריה והמולה הייתה סביבי, הכינו אותי לניתוח, הלבישו אותי, בדקו אותי, הלחיצו אותי, דקרו אותי, הריצו אותי באלונקה לחדר ניתוח, ממש כמו בסרט אמריקאי, אבל אני כבר הייתי שלווה ורגועה. בעד הרגע שהרדימו אותי, ראיתי מול עיניי רק 3 מילים, אין עוד מלבדו. כבר לא פחדתי ולא נחרדתי, כי הקביעה הזו נטרלה כל רגש אחר שלא יכל לחדור לליבי. הרגשתי בטוחה ורגועה, עטופה באמונה חזקה, ויודעת שהקדוש ברוך הוא משגיח עליי בהשגחה פרטית, מכוונת ומדויקת לפרטי פרטים. היום אני יודעת ומאמינה בלב שלם, שרק בזכות הקביעה הזו בליבי, הניתוח עבר בשלום. כל רופא ששומע על ההצלחה של הניתוח במצב שכזה מופתע, ולא יכול לייחס זאת לנפלאות הרפואה של היום, אלא לנפלאות הבריאה שקיימות מאז ומתמיד. אמנם לאחר הניתוח הסכנה ללידה מוקדמת או להפלה מאיימת כדברי הרופאים התמעטה, ומה שנדרש מאיתנו זה הרבה סבלנות ומנוחה רבה, שגם זה לא היה פשוט, אבל בזכות האמונה הצלחנו להתגבר על כל קושי, מכשול, כאב ודאגה. והנה, תודה לאל, לאחר 4 חודשים של שמירה מוחלטת, באמצע חודש 9 זכינו להביא לעולם תינוק מתוק ובריא. והיום, בשעה טובה ומוצלחת, אנו זוכים להכניס את תינוק הזה לברית אברהם, להופכו לילד יהודי זך וטהור, ולקיים את מצוות המילה, להבדילו משאר העמים על ידי אות בגופו כפי שציוונו הקדוש ברוך הוא, שנאמר, והיה לאות ברית ביני וביניכם. פה מסתיים ניסיון אחד מיני רבים שאנו עוברים במהלך החיים. אבל מה שחשוב להבין, שעל ידי הקושי והניסיון, אנו לומדים להעריך ולהאמין. גם ברגעים הכי קשים, שנראה שהכל שחור, תמיד צריך לזכור שאחרי הלילה מגיע היום, ואור גדול מחכה לפרוץ. יש מי שמשגיח ושומר, שומע תפילת כל פה ורואה כל כאב. אסור להתייאש וחשוב לזכור שתשובה, תפילה וצדקה מעבירים את רוע הגבול. לא הכל ידוע מראש ולא הכל ברור בעולם הזה. האדם עובר דברים שלא ניתנים כלל להבנה בשכל האנושי, אבל למרות זאת נאמר שבשעה שיתגלה מלך המשיח, אז ימלא שחוק פינו ולשונו נורינה. אנחנו נעמוד במצב שכל ההסתר ייעלם, ומלוא הארץ דעה את השם. הכל יהיה מובן, נדע בדיוק למה עברנו את מה שעברנו, למה הצטערנו על דברים, למה התנסינו בניסיונות קשים. ולא רק שנבין שכל מה שעברנו היה טוב, אלא נצחק ונשבח את הקדוש ברוך הוא על הדברים עליהם כביכול בכינו.